שלום, השם שלי הוא ליאם, אני בן 13 ולומד בפרוגיקס, אני גר בחולון. איילה הייתה מורה ממש טובה, שידעה להסביר את החומר בצורה טובה וממש טוב. זה המשחק שלי בעצם, זה הקוד. השתמשתי בספריית פייגיימס שלמדנו בשיעור, בספריית רנדום. המשחק שלי הוא שיש לך סל, יש תפוחים, תפוח מביא נקודה 1, גזר מביא 5, ופצצה. החלום שלי שאני אהיה גדול זה להיות מתכנץ, בעיקר משחקים ודברים בסגנון. וזהו, זה מה שאני רוצה.